חזן מופלא בבית הקברות היהודי הגדול בוורשה. כל כך נודע בשירתו, בכל החיבורים שחיבר, במילים, בפרקי החזנות. מספרים שכשהוא היה שר בערבי חג, ביום הכיפורים, היו מגיעים מכל רחבי פולין יהודים כדי להאזין לשירתו. במשך הימים הוא ואחיו הייתה להם חנות קטנה והתפרנסו די בקושי ממנה. אבל כשהגיעו ימי החג, כולם מגיעים לשמוע את דוד פסטיג. והיה לו רבי, הרבי ממוג'יץ', הרב אלעזר ידידיה, שכל כך אהב את הלחנים שהוא חיבר, וכל פעם שהיה שולח לו דוד פסטיג את הלחנים, זה היה יום אושר עבור הרב ידידיה. כשהגרמנים כובשים את פולין, מחליטים החסידים של הרב אלעזר ממוג'יץ' להציל אותו. וב-1940 בדרך לא דרך מצליחים להעביר אותו דרך הונגריה ומשם דרך יפן אל ארצות הברית. כך נהגו חסידים רבים עם הרבנים והרבים כדי להציל אותם פה מהשואה. דוד פסטיג לא זכה להינצל. ביולי 42 הוא מעלה עם יהודים מהאום של הפלץ בוורשה ונשלח לטרבלינקה. באותם קרונות עמוסים שזה אתה שמעתם את הסיפורים האיומים אודותם. תוך כדי הנסיעה הממושכת בקרון, שעורכת לפעמים ימים, יושב הרב דוד פסטיג נואש, מסביב אנשים בוכים וקוראים למים, משתימים בכל מקום, אין אוויר, סירחון נוראי. ובתוך הייאוש הזה, כשהוא יושב כולו שפוף, דוד פסטיג, כולו אדום מחום, פתאום מתחיל לזמזם את הלחן שהוא חיבר על בסיס העיקר ה-י"ב מ-14 עיקרי האמונה של הרמב״ם, היד החזקה. אני מאמין באמונה שלמה שיבוא המשיח, ואף על פי שהתמהמה, אחכה לו עד שיבוא. השיר הזה, שמושר היום ברחבי העולם היהודי, פתאום מתרומם דוד פסטיג, כשכולו אדום ודמעות, ותוך כדי זה שהוא מתרומם, כל אנשי הקרון, הקורבנות שעוד מעט יתפחו את נשמתם כאן בטרבלינקה, מתרוממים ושרים איתו את האני מאמין. ופתאום הוא זועק ואומר, אם יש כאן שני אנשים שיוכלו להעביר לרבי שלי ממוג'יץ', שיושב בארצות הברית, את הלחן הזה, אני נותן לו את מחצית חלקי בעולם הבא. שני בחורים צעירים אומרים, אנחנו נעשה את זה. אנחנו נעביר את הלחן לרבי ממוג'יץ'. יושבי הקרון מסייעים להם לנסר את הסורגים. השניים קופצים. אחד נורה מיד ונהרג במקום. השני בדרך לא דרך מצליח כעבור 3 שנים להגיע אל ביתו של הרבי ממוג'יץ' בארצות הברית. פותח את הדלת, הוא מספר לו את הסיפור, והרבי לא מאמין, וכולו דומע, ואומר, הקדושים היהודים האלה הובלו בדרכם אל טרבלינקה, אל המוות, ומעכשיו השירה הזאת תחזק את כל היהודים בדרכם לחיים ולקבלת המשיח. בואו נשמע את השיר הזה.
הם לוקחים ניירות עיתון, אוספים את העצמות ומעלים אותם לארץ. ובכל עיר שממנה הגיע ראש העיר, קוראים לתושבי העיר לבוא ולכבד את נרצחי טרבלינקה שיבחו לקבורה בבית הקברות נחלת יצחק. ואכן בבית הקברות נחלת יצחק מוקמת אבן גדולה שכתוב עליה טרבלינקה ושרידי היהודים, העצמות שנאספו כאן ב-1963 עדיין, מובאים לקבורה. כבוד המת היהודי. חזר לטרבלינקה לחפש משפחה, את אחיו, את אביו, את אמו. הוא חזר לטרבלינקה לחפש לו עבר, הוא חזר לחפש את עצמו. הוא לא האמין כשעמד מול הירק הפורח על אפר אחיו היקרים, שכל שנותר מ-874,000 זהו דשא, אנדרטה ושדרת אבנים. היכן משפחתו שהשאיר בטרבלינקה? להיכן נעלם העבר? ופתאום, על גדר, הוא מצא את הדגל, כחול ולבן, מגן דוד. בטרבלינקה נמצא לא רק עבר והווה, בטרבלינקה, בדגל, נמצא העתיד. סיפורה של משפחה יהודיה אחת. סבתי היו 11 אחים. האח שבח נסע לארגנטינה, אח בוז'י לארצות הברית, ואח משה נסע לרוסיה. היא הייתה ציונית, חברת החלוץ והשומר הצעיר, ועלתה לארץ ישראל עוד לפני המלחמה. אחי הצעיר, גם הוא, סיים את התיכון חינוך בבית ספר תרבות בגרודנה, וגם עלה לארץ ישראל. כאן בפולניה, בסוקולקה, באזור ביאליסטוק, נותרו 5 אחים. האח הצעיר, נחום הרווק, היה בדיוק נסע ללודג' להכשרה, והיה בדרכו לארץ ישראל, אבל הנאצים תפסו אותו קודם לכן. שתי אחיות הגדולות, חנה ואלקה, התחתנו עם 2 אחים לבית ברגשטיין, מהעיירה שצ'וצין. הם היו אחיינים של פניה ברגשטיין, המשוררת הישראלית הידועה. ב-1942, גם חנה וגם אלקה עם ילדיהם נרצחו בבורות שליד העיירה שצוצין. חנה עם 2 ילדיה, משה ורחל, ואלקה עם ילדתה טובה. נותרו בסוקולקה שליד ביאליסטוק שני אחים, האחות משה, שהתחתנה ולה ילדה בת 3 בשם טייבלה, והאח הרשל שהתחתן זמן קצר קודם לכן. בסוף שנת 1942 נלקחו רוב יהודי סוקולקה למחנה בשם לוסיסנה, במרחק של מרחק מסוים בצפון מזרח לסוקולקה. הם נותרו שם 6 שבועות, חלק מהם מתו ברעב, ולאחר 6 שבועות הביאו את כל האנשים הללו לטרבלינקה. בדרכם בקרונות המסע לטרבלינקה הם חצו את סוקולקה. הם ידעו שהם עוברים את עיירת הולדתם בדרכם. וגם האנשים שהיו נותרו כ-200 אנשים בתוך הגטו של סוקולקה ידעו שבמסע הזה של הרכבת שמגיעה עוברים בני עירם. הצעקות היו רמות. אנשים שהיו בתוך הקרונות צעקו ושמרו אותם מבט לסדקים של חומת הגטו, אותם שרידים שנותרו בגטו עצמו. האנשים מתוך הקרונות זרקו פתקים החוצה, וילדי הגויים הפולנים אספו את הפתקים והביאו את הפתקים הללו אל היהודים בתוך הגטו, ובעבור כסף מכרו להם את פתקי היהודים. באחד הפתקים כתב אדון שטיין לביתו ביילה נקמה. אני יודעת שאחות של סבתי, חנה, משה, ביחד עם בית קדש שברבה,
בעולם אשר ברא כרצונו, וימליך מלכותו, ויצמיח ישותו, ויקרב משיחו בחייכם ובחיי כל בית ישראל במהרה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יש מרבה הגדול מבורך לעולם מולמי עלמיה. יתברך וישתבח, ויתפאר ויתרומם, ויתנסה ויתהלל, ויתעלה ויתהלל שמו של הקדוש ברוך הוא, בריחו למעלה מכל הברכות והשירות והתשבחות והנחמות אמרות בעולם, ואמרו אמן. יהי שלום רב מן השמיים, וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. Thank you.